בן איש חי בשנה שנייה, פרשת נשוא. חייף ב... עמוד חופי? עמוד חופי, כן. תולעים מגדלים בימים ובנחלים ובמים המובעים, אסורים משום שרץ המים. אבל תולעים מגדלים במים שבכלים, ואשר בבורות שחינו מערות שאינם נובעים, וכן בבריכות גדולות שאין להם מוצא ומובה, הרי אלו מותרים, כל זמן שלא פירשו, חוץ לבור, חוץ לכלי. וכן נועדים לשאר משקים שבכלים, גם כן מותרים, כל זמן שלא פירשו חוץ לכלי. ואפילו אם פירשו לדופן הבור מבפנים, או לדופן הכלי מבפנים, מותרים. וכל זמן שלא פירשו לאחורי הכלי, לא מקרי שרץ הארץ. אבל אם פירשו לאחורי הכלי והנצפתו מבחוץ, או מן הבור ולחוץ, אסורים משום שרץ הארץ. יען, כי תכף כשפרשו במקום גידולם, נקראו שרץ הארץ. טוב על הגמרים, אם אני רואה אותם ככה את החוקות, אני יכול לשתות אותם? אה? כן. זה היה מתחיל אצלהם בביאור. זה כנראה במקום מנת חלבון. כנראה אצלהם זה היה מצוי בביאור. באמת. בסימן פי ד' מרן הביא את ההלכה הזאת בסעיף א', שרצים מגדלים במים שבכלים אז הם מותרים, וזה גמרא בחולין. הגמרא לומדת את זה לגבי תולעים, כי יש המון המון סוגים הרי של כל מיני חיות כאלה. וכל אשר אין לו סנפיל וקסקסת בימים ובנחלים מכל שרץ המים. כל אשר אין לו סנפיל וקסקסת בימים ובנחלים מכל שרץ המים, אז אותו אסור לאכול. מדייקת הגמרא, בימים ובנחלים דלת ל לא תאכול. הבכלים, אף על גב דלת ל אכול. כתוב, וכל אשר אין לו סנפיר וקסקסת, בימים ובנחלים, אותו אסור לך לאכול. כי אין לו סנפיר וקסקסת. משמע, שאם זה לא נמצא בימים ובנחלים, זה נמצא בבורות, במים שהם עובדים. אז שם אפילו אם לא יהיה לו סנפיר וקסקסת, אז הוא יהיה מותר, יהיה מותר בשתייה, יהיה מותר להשתות את זה. כל זה מתי? דווקא כשעדיין הם לא פירשו ממקומם. מותר לשתות את המים שהם היו בהם, או מותר לשתות אותם? מותר לשתות את המים, אפילו שבתוך המים האלו יש תולעים. לכאורה זה אתה אומר לסנן, לקחת איזה פט גז, אבל לסנן. ולא צריך לסנן. זה החידוש. כלומר מותר אבל מגעיל. עוד מעט נראה. המגעיל הזה הוא עוד מעט, הוא תופס פה חשיבות, אני אגע במה שאתה נגעת, אני רק סרגל הבאתי את המקור מהגמרא. מאיפה הגמרא לומדת את זה? הגמרא דייקה את זה ממה שכתוב כל השאר לנו בימים ובנחלים. בימים ובנחלים, הנה חנבי, אני מסכים, אם יש לך שם יצורים כאלו ברחשים שאין להם סנפיר וקסקסת, אז הם אסורים בשתייה. אסור לשתות את המים האלו שיש להם, אלא אם כן תסנן. קסקסת מה שדיברה התורה. כן. זה המקום שהם גולדים, אני מבין. אני אומר, כנראה בגלל שזה מה שדיברה התורה, אז לא, התורה יכלה להגיד בגלל שרץ במים. כל שרץ במים, התורה יכלה להגיד. כן, אבל היא אמרה ברחלים וב... אז עוד פסוק. אבל למה התורה נקטה דווקא בימים ובנחלים? יכלה לכתוב, בכל השאר אין לו סנפיר וקסקסת במים. היא התכוונה למים זורמים. אז דווקא לימים ולנחלים. אבל אם זה תולעים שגדלים במים, שהם בבורות,
שזה מים ממקווה, שהמים שם עומדים, אז שם אין בעיה של תולעים. בדווקא בתולעים שגדלים בתוך המים. תולעים שהם מחלק מהמים, אז בזה אין בעיה. בזה התורה התירה. אבל אם התולעים האלו הם פירשו, זאת אומרת, התולעת הזאת היא יצאה מהדופן של הכלי. עשתה טיול וחזרה, עשתה מסלול הליכה. היא יצאה רגע מהכלי וחזרה וחזרה, אפילו שזו אותה תולעת. זה כבר אסור באכילה. הכלי זה מבחינתך הבור עצמו? הבור עצמו. או דוד, שמו דוד של מים, רצו, זה, כשהיה מצור בירושלים, בזמן מלחמת השחרור, אז היו שמים דודים של מים על הגג. שם זה מקום רויטלי, זה המקום שהם גדלים בו. כל זמן שהם לא פירשו, מותר. ברגע שהם פירשו, אסור. אבל כותב השח, וזה יעלה לך על הקושייה שלך, כותב השח פה בסימן פי דלת, מרן אומר ששרצים הגדלים במים שבכלים ושבבורות שחינו מערות, שאינם נובעים, מותרים. אבל מי שאין להם סנפיר וקסקסת, לפי כך שוחה ושוטה מהם. ואין החושש לשרצים שבאו אם יזדמנו לתוך פיו. אז אומר השח, משמע שאפילו משום בלתי שקצו אין בהם. משמע שאין לזה משום בלתי שקצו. וכן כתב הרעה בספר החינוך. ואף אגב דלעין סימן י' ג' כתב הרב, הרמה כותב שם, שאפילו דגים טהורים אסור לאוכלם חיים משום בלתי שקצו. אמנם דגים חיים, אז הם לא אסורים, לא צריך לשחוט אותם. אבל הרמ"א כתב שאסור לאכול דג חי ככה כמות שהוא. בל תשקצו. הוא טהור, יש לו סנפיר וקסקסת, מה זה משנה? אבל יש איזה משום בל תשקצו. אז אם ככה, למה מרן כתב כאן שמותר לשחוט ולשתות? למה אין בזה משום בל תשקצו? אז אומר השח, הנה מרן בסימן י"ג, דגים וחגבים אין טעונים שחיטה. אומר הרמ"א, אבל אסור לאוכלם חיים, משום בל תשקצו. צריך להרוג אותם ולאכול. אז איך קראו מה מידת הכבישה שצריך לעשות להם בשביל כן לאכול אותם לא מבושלים? או בני אדם, מה הרגילות? אני לא יודע, אני אין לי רגילות לאכול משהו שהוא לא ממש עשוי. מישהו אוכל דג חי, היית פעם בן אדם שאוכל דג חי? לא חי, זז. זז, חי. לא. אולי תאילנדים. אלה אוכלים מה שזז. אני הייתי מפחד שנשוח לי משהו מבפנים. לא, אבל דג, דג גם ככה לא אוכלים אותו. לא, אתה מבין, התולעים האלה אולי מותר, אבל הם עלולים לעשות שמות בבטן. אז אומר השח, שאני אחא, כיוון דאין כוונתו, אלא לשתות המים, וגם אינם בעין. זאת אומרת, כיוון שהוא לא אוכל את התולעים בעין, אז אין בזה בל תשקצו. זה לא שהוא רואה תולעת ואוכל אותה. הוא לא רואה. לכן אמה, באמת אם הוא יראה ויוכל, זה בזה משום בל תשקצו, ודאי. זה לא אסור משום תולעת. זה לא שרץ המים. שרץ המים, ארבע עליו אם לא יהיה פה. אבל בל תשקצו יהיה פה. זה הדין של שרץ המים. זאת אומרת, כאילו אם אני לוקח מבאר, אני רואה איזה משהו שאני חושד שזה אולי כן, אולי לא, אני אומר, עכשיו יכול לשתות אותו ככה. כן. פעם היה איזה פרסום ברדיו על מכשיר מים שירצו למכור, מסננים משהו שם, זה... הם מבלבלים את המוח. מהתולעים, כמה אתה עובר על תולעים וכמה... אתה עובר כל רגע ורגע שהכסף נמצא אצלך ולא אצלהם. זה מה שהם רוצים, זה מה שהם דואגים לגן העדן שלך. זהו, זה... המכונות האלה טובות הרי דבר אחד, לחמם ולקרר לך את המים. אתה לא מצד הסינון של המים. מצד הסינון של המים, התולעת, היא לא יכולה לחיות, גם אם היא הייתה, היא לא יכולה לחיות בלחץ של המשאבות שיש. הם קראו לזה תולעי מים כאילו שאתה גם... אני חושב שאפילו אני לא יודע אם אני זוכר אותו, שאתה לא רואה אותם. בסדר. אם אני לא רואה... הכי קל להגיד משהו שאתה לא רואה. זה אין איסור. כן. זה כבר למדנו ביום ראשון. מה שלא רואים אין איסור. מה שלא נראה לעין שלנו. אם הם עשו בדיקות ורואים את זה במיקרוסקופ, זה כבר בעיה שלהם. גם שלא ינשמו, דיברנו. שלא יפרקו, שלא יפתחו את הפה, כי ייכנס להם חיידקים לפה.
וגם זה, במיקרוסקופ זה רואים שזה זז. אין הסוף לדבר. לא, אני תמיד אומר שמסוכן לחיות, מתים מזה. עם החופש, היינו בטבריה, אז נכנסנו למקורות שם, פה התחילו השאיבה הראשונה שהתחילו שם מהכנרת פעם, אז היה שם מרצה שרצה על כל התהליך, איך התחיל, מה, מה, עד היום, איזה רמה הגיעו למים של היום. הוא אומר שכל מה שאתם אומרים, מה שאומרים לכם, כל המכונות, כל המכשירים, כל הפילטרים, הוא אומר לי, הכל זה שטויות. הוא אומר, הכל זה שטויות, זה רק, פעלים של כסף, הוא אומר, חוץ מדיק, הוא אומר, המים של מקורות שמגיע המקורות, עוברים כל כך הרבה סימונים בדרך, כן, והם מים הכי נקיים והכי בריאים שיש. המקום היחידי שיכול להצטרף לך לכלוך זה עם הצינורות, הם מתכת, הצינורות של הבית, והיום כולם עשו פלסטיק כבר, אז אין סיבה, המים מאוד נקיים. היום בדירות החדשות עושים אגב, פלסטיק. אגב, מה זה ישנות? ישנות, ישנות לא, אבל זה ב-15 שנה, 10-15 שנה. אגב, אני בשנים האחרונות גרתי גם במודיעין וגם בירושלים. בירושלים המים טעימים. ובמודיעין המים אמנם נקיים, אבל הם לא טעימים. הם פחות טעימים. המים הם שונים. מצד הטעם. אתה יכול לקבל ממקום אחר. נכון. מצד הטעם הם פחות טעימים. אבל מצד המים הם נקיים וטובים ובריאים והכל. טוב. מקורות לא ישחררו מים שהם יודעים שהם... מה זה מקורות? מקורות זה... מקורות זה המדינה. זה הדבר של המדינה. עכשיו, מי שאתם, מי מקבל מים מהכנרת? רק האזור של הצפון, של הגולן. כל השאר מקבלים בעיקר מהאזור מי תהום. מאקוויפר החוף, כל האזור של תל אביב וכל אלה מקבלים ממי תהום של אקוויפר החוף. אזור ירושלים מקבל מהמעיינות באזור ירושלים. באילת למשל רוב המים הם מים מותפלים, הם מי ים מותפלים. לכן גם באילת המים לא כל כך טעימים. טוב. פעם זה נכון, פעם המוביל הארצי היה מביא המון מים מהכנרת. היום רוב המדינה לא שתה מהכנרת. היום פחות, היום היום יש לך אקוויפר החוף. לא משתמשים 50% במים של הכנרת. אתה יודע, באזור ירושלים, המים תהום זה מים שעוברים את הסינון הכי טוב בעולם, הם עוברים דרך סלעי גיר. עד שהם מספגים באדמה, זה הסינון הכי טוב שאפשר. טוב, זה לגבי התולעים הגדלים במים. היום ברוך השם, כמעט וזה לא מצוי, ממש, אלא אם כן במקרה חירום. אבל בדרך כלל זה לא מצוי. אבל איך הוא יודע באמת ודאי, בלי להסתכל במיקרוסקופ, אם זה תולעת או יצור חי אחר? הוא לא צריך להסתכל במיקרוסקופ. אתה יודע, יש יצורים גם כאלה, כל מיני יצורים מפחדים, כל מיני רגליים וכאלה. שמה? כל מיני, אני קראתי כאן, ראיתי בקטן עלוקה וכאלה, כל מיני דברים כאלה. זה יצור שהוא נוצר מהמים? יצור שנוצר מהמים? זה תולעים הגדלים במים, אז הם מותרים. אז הם נוצר מהמים, כלומר, זה בעיקר תעלת ביצים של זבובים ויתושים וחרקים, לא? כאילו, זה, אין משהו שנוצר באמת מהמים. אלא, טילו ביצה והוא בקע במים. אני לא חושב שיש יצור חי שנוצר במים. הוא טילו שם ביצה והוא... נולד במים. זה לא שייך למים, הביצה הזאת לא תצא במים. היא לא תטיל, לא תטיל, הביצים שם לא ייצאו. אם זה לא... לא, אבל כל החרקים מטילים את עצמם במקוות מים. זה יכול להיות. זבובים ויתושים מטילים את עצמם בתוך מקווי מים. כן, זה יכול להיות. השאלה היא אם זו האפשרות היחידה שתהיה. אני לא... אבל גם יותר אחרת, עכשיו אני אקח כוס מים. אם אני אקח ואשים לה מכסה, יומנם אחרי חודש, חודשיים, תהיה... לא טובה, אבל לא ייצרו שם חרקים. בשום אופן? לעומת זאת, אם אני אשאיר אותה פתוחה, ייצרו חרקים. לא, המים עומדים, הם באמת מקבלים ריח לא טוב וכאלה. אבל לא נוצרים שם דברים עם המקום סגור. אבל אני שואל, זה האפשרות היחידה שתהיה? אני חושב, אני לא יודע להגיד לך ודאית, אבל בסבירות מאוד גבוהה. אם זה האפשרות היחידה, אז זה תולעים שגדלים במים.
אם זה לא האפשרות היחידה, אז זה לא נקרא, זה לא יקרה תולעים שגדלים במים. זה יהיה תולעים שגדלים בארץ. תולעים שרץ העוף זה. האמת, אני אבדוק את זה. מה? הנה, אולי אתה יודע. הוא באוטו. איך תולעים גדלים במים? מה? מים שנשארים הרבה זמן. אז האם הזמן נוצר שם התולעים? איך זה קורה, גינו, זה השאלה? כן. אז הוא אומר שזבובים או יתושים באים וטילים שם את הביצים. אני מסכים. השאלה אם זו האפשרות היחידה שיש, שיהיו תולעים במים, או שמים שעומדים הרבה זמן, ויצפים ירוקים. יש מים? מים זה הרי CO2. שני אטומי מימן ואטום חמצן. או הפוך, אני קורא לזה. חמן וחמצן. חמן וחמצן. כאילו, זה חומר כימי בעל הרכב מאוד מאוד ברור, אפשר ליצור גם במעבדה מים. מאיפה יברר משם ייצור חד? טוב, אם באמת זה... אם באמת זה זה, אז בסדר? תקבל, מסכים. לא, איך נוצר, נגיד, יש תולעים שנוצרים בתוך פרי, נגיד. לא נכנסים בחוץ. כן, תולעים שגדלים בתוך הפרי. מהרכבובית של הפרי, מבפנים... פרצה יוניה, פרצה עמוקה במים. פה יכול להיות שכאילו... בגלל החומרים שלו? יכול להיות גם שכאילו מהעץ, לא יודע. טוב, בכל אופן זה הדין של תולעים שגדלים במים. עכשיו נראה לגבי תולעים שגדלים בפירות. נכון, בפירות, אז אולי נפל גרעין. תראו מה, גם נגדל, אז יש שם את התולעת. אנחנו מדברים על תולעים שגדלים בתוך הפרי. לפני שהפרי נפל. לא, לפני כן. מה הכוונה לפני? כאילו נפל בפנים גרעין, איזה גדל, ואז רק אחרי היה בפנים את התולעת. איך יהיה לשם? לא יודע, אתה אמר שתולעים גדלים בפרי. לא, זה כל תסר. אני חושב שגם בפרי זה חייב להיות מגורם חיצוני. טוב, נראה לך וו. תולעים. תתיישב עליו משהו. תולעים הגדלים בפירות, תקרא אביר. עמוד קפה בית. שלפני שנתן אותו. תולעים גדלים בפירות וירקות במחובר, אסורים לתורה משום שרץ הארץ. אף אחד שלא חשוב ופרשו. ויש אומרים דיינו אסור אלא עד שירחשו. אף אחד נרד וחמד בחרה, סתם בשולחן ערות ובעינן. שירחשו מכל מקום, כמובן לרבו עוזרים, תולעים שלא חשו. אחי נקטין על ההלכה. נשכח. נסור גם בלא חשום. זה יש לכם ביסור תורה. חיל הנהג פה אלינו מוגדד. מה? הגמרא אומרת, אמר שמואל, קישוט שהתליעה באיביה. אסורה. משום שרץ השורץ על הארץ. קישוט זה דלעת. והדלעת הזאת התליעה כשהיא עדיין באיביה. או באיביה נחל. איביה הזה הכוונה היא עדיין מחוברת. קישוט שהתליעה כשהיא עדיין מחוברת, אז היא אסורה. למה? כיוון שזה נקרא שרץ הארץ. שרץ הארץ אסור. אסור באכילה. רש"י כותב, דכיוון דמהלכת בתוך הקישוט, והיא מחוברת בקרקע, אז זה כמו שהיא מהלכת על גבי קרקע. עכשיו אנחנו מדברים על פרי שהוא עדיין מחובר לאילן. תכף נראה פירות שהם נתלשו והתליעו בעודם כשהם תלושים. אבל אנחנו מדברים על פירות שהם עדיין מחוברים לאילן, אז לשמואל, התולעים האלו הם אסורים. זה נקרא שרץ הארץ. אני יודעת מישהו שזה מותר? מה? יש לדעת מישהו שזה מותר? כן, תכף נראה. גם בגלל שזה גדל בתוך עצמו. השאלה היא, האם הלכה כמו שמואל או שאין הלכה כמו שמואל? החשבי כשמואל, כי לא יכולים לדעת. איך? אין הלכה. אחר כך כשמואל, כי לא יכולים לדעת. לפעמים הוא נכנס לך בפרח,
לפני שיצא הפרי. אתה שוב חוזר, אם אתה לא רואה אותו... לפני שיצא הפרי? כן, בפרח. הוא נכנס בפנים, והוא גדל עם הפרי אחר כך. אתה לא רואה שום דבר. זה אגב גם התיאוריה שלי על תורה, כי לא יכול לצאת לך חי מתוך צומח. אלא אם כן, זהו, עוד לפני שיצא הפרי. פרי ירוק, חזק טוב, אבל תלחץ עליו איזה כיוון, זה פתאום הוא משפרץ לך. כשהוא בפרי, כשהוא על אייס. הוא נראה שלם. אוקיי, הוא נראה יפה, הכל טוב, אבל יש לו איזה נקודה קטנה שזה לזהות אותה, ולחץ עליו תרשם ומשפרץ. זה מבחוץ. אבל יש כאלה שהם סוגים של פירות שהם גדולים בפנים, נכנסים בפרח. עוד לפני שגדל הפרי. לפני שגדל הפרי, הוא בפרח ונכנס. זה יש פירות, ויש פירות שמה? יש פירות שזה מבחוץ, הרוב זה מבחוץ. יש פירות, הוא הלך על האלף, נכנס לתוך הפרי מבחוץ. אז שני האופנים, אתה אומר, זה רק כשהתולעת באה מבחוץ ולא מבפנים. ראיתי רימונים. יפים בחוץ, אתה לא רואה להם שום דבר, כלום. אבל במשקל שלהם אתה מרגיש שהם ריקים, שהכל שחור בפנים. ובחוץ הוא יפה יפה, עם הכתר שלו, עם הכל. אתה יודע מה, יותר מזה. חבר אכל אבטיח, שם רק את הקליפות של אבטיח בתוך קופסה. עשה מעין ניסוי. סגר את הקופסה, אחרי שבוע פותחים את הקופסה, הכל תולעים. אתה שואל את עצמך איך, כשאכלת את האבטיח, לא ראית לא תולעת, לא סימן על הקליפה, לא כלום. פשוט הם כנראה בזמן שהאבטיח היה קטן קטן, הטילו שם ביצים או זבובים או משהו כזה, ואז כשהוא היה סגור ובלחות וכאלה, הם יצאו. עכשיו האבטיח כבר לא קיים שבוע שבועיים. הם יצאו מתוך הקליפות. בגדול אנחנו יכולים להניח שכל פרי או ירק שאנחנו נוגעים בהם, אתה פשוט לא מודע לזה, אבל יש בפנים משהו. אתה לא רואה. אתה לא רואה את זה בכלל. זה לא... יכול להיות שזה לא בקע בכלל. כנראה שזה לא בקע אפילו. בכל אופן, מה שהגמרא אומרת, הגמרא מביאה את דברי שמואל, ששמואל סבר שאם הקישוט הזאת התליעה כשהיא מחוברת, אז היא אסורה. יש מחלוקת ראשונים, האם לפסוק כמו שמואל או לא. רבנו תם וריבה פוסקים דלא כשמואל. זאת אומרת שהם אומרים שאם הקישוט הזאת היא תליעה והיא עדיין מחוברת, אז אין לזה דין של שרץ השורץ על הארץ. והשאילתות, וככה גם דעת הרמב״ם, שאסור, יש לזה דין של שרץ השורץ על הארץ. מה? שאילתות של רב החי גאון. הלכות גדולות, הם פוסקים שהקישוט הזאת, הפרי הזה שהתליע, אפילו כשהוא עדיין בזה, הוא עדיין אסור, הוא כבר אסור באכילה. אבל בתנאי שהתולעת ריחשה. אבל אם התולעת לא ריחשה, זאת אומרת אין לה מקום לזוז שם בפנים, מקום צר מאוד, אז היא עדיין, זה תהיה מותרת. אם היא זזה, אז באיזה דין של שרץ השורץ על הארץ. בדלעת כן, יש כמינה, אבל באפולים או באפונה, שזה מקום קטן ואין לה מקום לזוז שם, אז אם כל זמן שהיא לא פרשה, אז יהיה מותר, תהיה מותרת, אין איזה דין של שרץ השורץ. הנה זה גוי שאלת החכם היהודי, אז הוא נתן לו דוגמה עם ה... זה לגבי פירות. תלושים, זה בהלכה הבאה נראה. פירות תלושים? מרון נתנאי בשיץ. לגבי, זה לגבי פירות מחוברים. לגבי פירות מחוברים, אז אם התולעת זזה, גם אם היא לא יצאה, היא אסורה. למה? כיוון שהפרי הוא עדיין מחובר לאילן. אז זה נקרא כאילו הוא מחובר לקרקע, והאילן מחובר לקרקע. אז ברגע שהיא ריחשה, ברגע שהיא זזה, אז יש לזה דין של שרץ ששורץ על הארץ. אם זה לא זז, אז הוא עדיין לא זז, לא ריחשה. ברגע שהוא זז הוא כבר אסור באכילה. אפילו רק רצתה להוציא את הראש שלה, ככה רק, לראות מה מזג האוויר, התולעת הזאת,
גם כן עדיין, כבר זהו, ברגע הזה אסורה באכילה. עם ספק, אני לא יודע אם ה... אם ה... אם התולעת רחשה או שהיא לא רחשה. אז מרן כתב, פרי שהתליע ואין ידוע אם במחובר אם בתלוש, אסור. זה ספק דאורייתא. כמו שכן, יש אומרים שיש פה ספק ספקה. אני חושב שכמעט כל פרי, אם אתה לא בדקת את זה טוב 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 ברמת הזה, אז יש לך ספק כזה. אם הוא התליע, אז יש לך ספק כזה. אלא אם כן בדקת את זה ממש ממש טוב. שקנית. וכאן יש לנו כמו, יש בספר גינת ורדים. גינת ורדים היה חכם לפני 250 שנה בערך, וקצת יותר. והוא כותב שיש כאן ספק ספקה. ספק עם הלכה כמו שמואל, ספק אין הלכה כמו שמואל. הרי זה מחלוקת לשונים. וגם אם תמצא לומר שהלכה כמו שמואל, אולי לא רחשה. שמואל אומר שהקישוט הזאת שהתליעה אסורה באכילה. תבדוק ואז יהיה מותר לך לאכול. אבל לפני שבדקת, אין לזה דין של תולעים שהתליעו מתוך הפרי, מגוף הפרי, ויהיה מותר, אלא אסור באכילה. זה שמואל. יש מחלוקת ראשונים, האם הלכה כמו שמואל או שאין הלכה כמו שמואל? טוב, מחלוקת. מרן אמנם פסק כמו שמואל, אז הוא אומר ספק, הלכה כמו שמואל, אולי אין הלכה כמו שמואל. גם אם תמצא לומר שהלכה כמו שמואל, אולי לא רחשה התולעת הזאת. אולי לא רחשה, אולי הייתה תקועה. זה לא זז. לא זז. אם יש איזה מספיק שיש איזה חור קטן, אם יש חור קטן, אסור, נחלם. אבל פתחת וראית ולא היה מקום לזוז שם, אז זה יהיה מותר. עכשיו, זה אומר שכל הפרי אסור, או שזה אומר שאתה צריך לחתוך אותו ו... לבדוק. לחתוך, לחתוך, לזרוק, להוציא את התולעת, לשטוף. כן. ודאי, אבל למה לזרוק את כל הפרי? ודאי, אף אחד לא אמר. מה פתאום? בגלל שהפרי הזה מתולע, זהו, זרוק אותו. זה לגבי פירות שמחוברים לאילן. מה לגבי פירות תלושים? לגבי פירות תלושים, כל פרי שהתליע, מרן כותב, זה בהלכה. כן, בהלכה תת. קרא איתמר. פירות שחזקתן שלא להתליע במחובר, אלא רק בתלוש, אם יתלו בתלוש מותרים. זה לא עשרת תורה, אלא שרץ השורץ על הארץ. במה דברים אמורים? כשלא פירש מן הפרי. אבל אם פירש מן הפרי, אפילו לא הגיע לארץ, אלא שמן באוויר קודם שהגיע לארץ, אפילו לא פירש כולו, אלא מקצתו, או שלא פירש אלא על גבי הפרי או על הגרעין שבתוכו, או שפירש מפרי לפרי ולא אוויר, כגון שהם דבוקים יחד, ויצא התולעת מזה לזה דרך נקב ולא ראיית אוויר, בכל הענה גם לדין פירש יש לו, ואסור משום שרץ הארץ. ויש לתולעת זה דין בריאד, אפילו באלף לבתי. ואפילו אם התולע מת בתוך הפרי, ואחר שמת פירש מן הפרי, גם כן אסור, ויש לו דין שרץ השורץ. ואין לזה לגדולה, וכו'. טוב, זה פירות שחזקתם שלא להתליע במחובה, אלא רק בתלוש. אז אם הם התליעו בתלוש, אז הם מותרים, אין לזה דין של שרץ השורץ על הארץ. וזה ידוע המעשה שהיה עם רבי נתנאי בשיץ. שפעם אחת איזה גוי שאל אותו, איזה הגמון אחד, שאל אותו, מה ההיגיון בהלכה הזאת? שאתם אומרים שפרי שהתליע בתלוש מותר, התליע במחובר אסור. אם פרי שהתליע בתלוש, כל זמן שעדיין הוא בתוך הפרי, אז הוא מותר. אם הוא יצא לבדוק שנייה מה מזג האוויר וחזר, כבר אסור. מה זה משנה? זה תולעת וזה תולעת. אם זה תולעת ואסור, אז גם מקודם הייתה אסורה. ואם מותר, אז גם אם זה יצא ויחזור, זה יהיה מותר. אם ראית אותו או לא ראית אותו. זה לא אם אני ראית או לא ראית. מה? כי אם הוא יצא לראות משהו, אז אתה רואה סימן חיצוני. אתה רואה חור בפרי. מה זה משנה? אתה רואה חור. לעומת זאת, אם הוא בפנים, אז אתה לא רואה סימן. זה איך שהוא חוזר כאילו בדרך לא דרך שוב לראייה. לא הבנתי. הפרי הזה דרכו להתליע. בכל מקרה צריך לדוק. הוא מתליע. מרן כותב בהמשך,
כל מיני פירות ש... תולעים הגדלים... תולעים הגדלים בפירות בתלוש. מותרים, שלא עשה התורה, אלא שרץ השורץ. הרבה דברים אומרים שלא פרשו, אבל אם פרשו, אפילו לא הגיע לארץ, אני שומעת באוויר קודם שהגיע לארץ, אז עשו. כל זמן, מרן אומר, כל זמן שנמצא בתוך הפרי, אפילו חורו נקוב לחוץ, לא חיישין על שם הפירש וחזר. אתה רואה חור של תולעת, זה פרי שדרכו להטליע בתלוש, לא במחובר. במחובר הוא לא, אתה כותף אותו יפה מאוד. דרכו להטליע בתלוש, אני רואה חור, אבל לא ראיתי שהתולעת יצאה וחזרה, לא צריך לחשוש. שם נמצא, שם היה, לא צריך לחשוש. שמה הוא יצא וחזר. אז אנחנו לא חוששים, שמה נמצא. אז הוא שאל אותו, את רבי נתן אבי שאצלם, מה ההבדל? אם התולעת הזאת היא אסורה, אז היא אסורה. ואם היא מותרת, מותרת לעולם. גם אם היא פרשה וחזרה. אז הוא אמר לו, ניפגש בשמחות. פגש אותו פעם באיזה אירוע, ואז היה לו כף שמה. אז אמר לו, תירק ככה לכף שלך, תעשה תפו. אז הוא ירק. אמר לו, למה אתה צריך תרוק לעשות בדיקת מעבדה? אחרי שהוא ירק, אז הוא אומר לשר הזה, שתי את זה בחזרה. לא, מגע אילך שם. אמר לו, מה זה, לפני שנייה זה היה בפה שלך. אתה בולע את זה כל הזמן, אתה, זה מה קרה עכשיו? יצא, רגע, שנייה אחת יצא לכף, כבר אתה נגעל מזה. אמר לו, לא יודע, ככה זה. אמר לו, יש מאוזני לך מה שפיך מדבר. התולעת הזאת היא הייתה בתוך הפרי. יצאה לבחוץ, אתה אומר, עשו. מה ההבדל? כל הזמן הייתה פה, עכשיו יצא, זו אותה תולעת, גם הרוק שלך, כל הזמן היה בפה שלך. יצא שנייה, עשו. ככה, זה לא שואלים שאלות. כן, שכמה שזה יצא, זה נמאס. אז בכל אופן, הפירות האלו שדרכם להטליע בתלוש, אם התולעת יצאה, אז עשו. לא דווקא אם כולה יצאה. השאלה אם הוא חייב ללכת ולחטוף אותו ולוודא שהיא לא שם. תכף נראה. יש פירות שכן, תכף נראה, זה מה שמרן כותב. כל הכמרים למשל, זה מרן בסימן בסעיף ח'. נכון, זה מרן בסעיף ח'. אז בכל אופן, הפירות האלו שדרכם להטליע במחובר, בתלוש, כל זמן שלא פירש מותר. מרן כותב, בסעיף ח', כל מיני פירות שדרכם להטליע כשהם מחוברים, לא יוכל עד שיבדוק הפרי מתוכם, שמה יש בו תולעת. כל הפירות שדרכם להטליע, אז צריך לבדוק, מרן אומר שדרכם להטליע במחובר. משמע, שאם הפירות האלו אין דרכם להטליע במחובר, אלא דרכם להטליע בתלוש, אז מותר, לא צריך לבדוק. ככה משמע. אבל באמת, בפירות, כל הפירות שיש לנו ידיעה שהפירות האלו מצוי בהם תולעים, אז יהיה אסור לאכול אותם בלי בדיקה. פירות שבחזקתם שהם נקיים, לפעמים אתה מוצא תולעים, אבל בדרך כלל הם נקיים, אז בזה לא צריך בדיקה. מותר לך לאכול אותם כמות שהם. מה זה נקרא? ואם אתה רואה חור, אתה חייב בדיקה בכל זאת? אם יש רעותה לפנינו, יש איזה משהו מחשיד, אז כן, ודאי, תבדוק. אבל אני מדבר סתם, אתה לוקח את הפרי ואוכל אותו, אתה צריך לבדוק לפני או לא. אם זה פרי שבדרך כלל הוא מחזק כנקי, לא צריך לבדוק אותו לפני כן. אבל פירות שיש בהם רעותה, אז הם חייבים בדיקה. כמה החובה של הבדיקה? כמה יהיה? הריבש כתב, הריבש זה אחד מהראשונים, רבי יצחק בר ששה. אז הוא כתב, אם יהיה 50% מהפירות שיש להם תולעים, אז זה נקרא שאתה, הפרי הזה הוא חזק שיש בו תולעים ואסור לך לאכול אותו בלי בדיקה.
אבל אם אין 50% שיש בהם תולעים, אז אתה לא חייב לבדוק. זה דעת הריבש. אתה מדבר מתוך קופסה מסוימת, מתוך מה 50%? כן, קח לך עכשיו... קנית גרעינים. כן, לקנה גרעינים. 50% מהגרעינים האלו נגועים. אז אסור לך לאכול את הגרעינים הבאים אחריהם לשלום, עד שתבדוק אותם. זה לדעתו. לדעת הפרים הגדים, זה אחד מהאחרונים. הוא החמיר יותר. הוא אמר... לדעתי אתה צריך ללכת למי שמחר לך אותם ו... זה עניין אחר. לברך אותו. ואם זה בשבת... אז ביום ראשון תברך אותו. ביום ראשון כן, אבל בשבת אתה רוצה לדעת. מותר לי לאכול בלי בדיקה או לא. לדעת הפרים הגדים, אם שלושה פירות מצאת שהיה בהם תולעים, אסור לך לאכול בלי בדיקה. אבל כל פרי זה שונה, לא? כל פרי מפני עצמו אתה צריך להכיר אותו אם הוא מוחזק או לא מוחזק. כל פרי זה משהו אחר, זה סוג של הפרי. אבל בפירות האלו, אם בפירות האלו ראינו הארגז הזה נגוע, אז הוא מוחזק, זהו, הארגז הזה נגוע. יש לפעמים תפוחים, סוג א', יש לך סוג ג'. אז תבדוק אם יש תפוחים טובים בין התולעים. שם הבדיקה הפוכה. אבל תמרים, זאת אומרת, בודקים אחד אחד, לא? התמרים, כיוון שחזקתם, מצוי בהם תולעים. אפילו אם אני פותח ואני מוצא שרוב אין בהם, אני צריך לבדוק, זאת אומרת, אחד אחד? יש מיעוט המצוי. אמנם מיעוט, מיעוט שיש בו תולעים, אבל זה מיעוט מצוי. מצוי הדבר שכשאתה פותח תולעים, פותח תמרים, יש תולעים. זה מצוי. זה לא בשמיים, זה לא תגיד אחד ל... קטע הוא שזה בהמון פעמים דווקא באותם פירות יבשים. שזה אומר תאומים, תמרים, איך קוראים לזה, משמשים? כל הפירות שמאחסנים אותם הרבה זמן, אז זה, ומעבירים אותם משק לשק, אתה לא יודע, דרך איפה זה עבר, וזה פירות שבדרך הרבה פעמים מתוקים או שהם מסוכרים, אז הם מושכים לעצמם זבובים ויתושים. אז כל הברחשים האלו אוהבים את הדברים האלו, זה בשבילהם הטעמים. לא רק אנחנו נהנים בט"ו בשבט, גם הם. אז זה ראיתי משהו כל השאלה. הם נהנים כל השאלה, בט"ו בשבט הם דווקא לא כל כך. כל השאלה. אנחנו בדצים על פירות יבשים. נכון, כמו דיברנו על שימורים, אבל מי ששאל על פירות יבשים שעכשיו, אם יש בדצים, אז זה אומר שהם לא משגיחים כאילו על תולעים וכאלה. רק על סוכרים, כמו שאתה אומר, מה שמרחו שם וכאלה. זה ברור. רק על ברור, הבדצים לא משגיחים על תולעים. זה פשוט וברור. אבל בשימורים, לא אי אפשר לראות את זה על השימורים. שימורים, השימורים בחזקת נקי. טוב שתסנן, טוב שתשטוף. אבל כשאתה פותח קופסת שימורים, בחזקת נקי. העיקר הדין, מותר לך לאכול את זה, בלי בדיקה. כשהם עשו את זה, אז הם גם כללו את הבדיקה, הכל בדוק שם. אבל ב... בפירות הם לא יכולים לבדוק, אתה מקבל תמר סגור, יכול להגיד לך שזה נקי. אין מישהו שיגיד לך כזה דבר. זה צריך לשים לב בתנאי האחסון לא רק שלהם, אלא גם בתנאי האחסון של בן אדם בבית. כשהוא מאחסן אצלו מוצרי מזון, לפעמים הוא רואה מבצע, יש כמה סוגי קטניות, אז הוא קונה לחודשיים. עכשיו חורף, אז זה בסדר, התנאי, מזג האוויר הוא בסדר, קר. אבל בקיץ, אם המקום הוא חם, ובמטבח שיש גם כן הבל, יש לחות מהתבשילים, מהעדים, אז זה מתכון לתולעים. אני פעם זרקתי המון דברים, כי היה לי שקית כנראה עם פירות יבשים או משהו כזה, שגדלו שם, ואז הם יודעים לפרוץ את השקית. ואז הם ממלאים לך את כל שאר הדברים שמסביב. אז צריך להיזהר. אני כמו אשים כאלה קטנים. צריך להיזהר, לקחת בחשבון, כשבן אדם קונה מבצעים, לקחת בחשבון, שזה אחר כך לא יגרום לו פנצ'רים, אחר כך בתולעים. אחר כך תראה שקית של גריסים מלאה בתולעים. נזרוק אותה אחר כבוד לפח הזבל. ולא רק אותה, גם את השאר. כן, כל המצוות הקבלות בה. כן, צריך להיזהר. וזה תנאי, זה דברים שבן אדם מאחסן אצלו בבית. זה בלי קשר לפירות ט"ו בשבט האלה. פירות ט"ו בשבט צריך להיזהר כשבן אדם אוכל. אין מצווה לאכול פירות ט"ו בשבט, לאכול תולעים. רוצה לאכול פירות? בבקשה, אבל לא תולעים. אני צריך להיזהר, הזיתים האלו. אבל כל הזמן מחלקים את זה, אף אחד לא אוכל את זה. אה? מחלקים את זה בבית הכנסת, בבית ספר, בזה, אף אחד לא יודע.
אפשר לדאוג, הוא יכול. כן, לא יודע, אבל לא אוכלים הרבה. לא אוכלים הרבה, כי זה דבש מצאת יכול לדייק, זה יותר מדי מתוק, בן אדם הוא כבר לא יכול לאכול. כן. אתם תשבע והכה, אתה עלול להכיר. אני לא אוכל איזה שם, הדבר הרגע שאני אוהב זה אתה אננס. אני יכול לאכול כמויות. עכשיו זה היה לגנותיים קצת, כי זה מוזר, זה לא... לא רגילים לאכול, אבל צריך... בתמר, צריך לבדוק, כמו שראינו ביום ראשון, בתמרים האלו, אם יש תולעים, צריך לבדוק. אז איך אני יודע אם יש או לא? זה כמו החמץ שאמרנו, בדיקת חמץ, זה אני צריך לבדוק. שלא תאכל. כמו בהמה, שאנחנו בודקים את הפנים שלה, למה אתה בודק את הפנים? לבדוק. אולי יש רעותה לפנינו, אולי נמצא שם רירים, אולי נמצא סלחות. צריך לבדוק. כדי שלא יבוא להיקשת במאכלות אסורות. אז גם בתולעים האלה צריך לבדוק. לגבי התירס, אני שאלתי, אז מישהו אמר לי, אני לא יודע, זה מישהו שמגדל, אני לא יודע אם הוא עשה את כל הבדיקות של זה. הוא אומר, אם יש תולעת אני יכול לראות אותה. אני אראה חור. אבל לא יודע אם כל אדם יכול להבחין בזה. הרבה פעמים התולעים הם, אני מדבר על תירס קלחים. הרבה פעמים זה באותו צבע של התירס. זה בצבע צהוב וזה בצבע צהוב. ולא תשים לב. ואתה עלול שוב פעם להיכשל בזה. שאלה אם אתה תירה או לא תירה נקודה, ואני חושב שאתה תירה. מה? אם תירה זה עוד יותר גרוע. לא, כי אני אומר, אז תכוי שאתה תירה שאתה לא תשים לב לנקודה, בתירס הוא נמוך. אתה לא תראה? למה? העיגולים שם, הגרגירים הם צפופים, עומדים צפופים ושתמלים רווחים. תיקח כלח תירס ותדקור אותו לדעתי למחת, לדעתי יום למחרת, אתה רואה מסביב לחור שחרחר. למה? אני לא יודע להסביר את זה, אבל יש כאלה דברים. אתה בדרך כלל תראה מסביב לחור, ישתנה הצבע. בגלל מה? בגלל שיש תולעת בפנים? לא, בגלל תולעת. אני אומר לך, תדקור עם מחה. כנראה החומר גורם למשהו לקליפה שם, ואז, או החמצן. כל פרי, ואז אתה רואה פשוט צבע שונה. אין דבר שהוא שישרוף לפני עצמו, והוא נהיה תמיד תרי. כל פרי, גם תפוח, כשאתה תעשה את הקליפה שלו. תקלף אותו, נהיה. ודאי. אז כאן אני אומר, אם תסתכל על הקלח תירס, תשים לב אם יש צבע שונה. לא תשים לב, הם צבעים גם כן. לא, אני רוצה לתוך הקלח עצמו. הם מתחת הקלע, הם מתחת הגרעינים. גילי, אתה חסקים, יש להם תולעים או לא? אבל מי אוכל מצב יותר קרעינים? אתה אוכל את הגרעינים, לא? כי אתה אוכל את הקלע, אתה נוגס את התירס, אתה אוכל את הגרגירים, אתה לא יודע מה אתה אוכל. עד איפה שהשיניים מגיעות. של כניסה. שם אתה... כן? אם יש משהו שם, אז הוא נכנס על הדרך. חרשת אותו. שאתה רוצה לבדוק כך, זה כמו העובדה. מה? במה, בתירס? אני לא יודע. לא יודע. מלח לימון זה לא מתכון. מלח לימון וחומץ, צריך לדעת, זה לא מתכון להוריד. מלח לימון וחומץ, אולי זה הורג אותם. אבל זה לא מוריד אותם. כי לתולעים הקטנים, יש להם... מה? לא עושים מלח, עושים הם... לא, אבל יש אנשים שעושים ככה קרובית. לא, הוא מדבר על המלח והלימון. אז אני אומר, גם המלח והלימון שעושים לקרובית ועושים לחסה, זה טוב... להוציא אותם מה... שלא תאכל אותם חיים. אבל לאכול אותם מתים, אוכל אותם. וזה עדיין שרצה שורת על הארץ. אני מכיר הם יוצאים פשוט, ברגע שהם... אני לא יודע אם הם יוצאים, תעשה בדיקה. הם, יש להם, לתולעים האלו, התולעים שמדבוקים בחסות או בקרוב, יש להם, גם קודם כל הם חיים, וגם הם יש להם כמו קריות אוויר ברגליים שלהם, וזה דבק שמדביק אותם לקלח, לעלה, שהם לא יוצאים משם. אז כשאתה עושה חומץ וזה, אז הם מתים. בסדר, הוא מת, אבל אתה צריך להוציא אותם. תולעת שאסורה באכילה, בין אם היא חיה, בין אם היא מתה. מה עושים? זה אתה צריך לשים אמה. אמה, לא יודע אם הוא מוציא ב-100%. האמה זה מחליק. כשזה מחליק אז הוא יוצא.
אז אתה צריך לשפשף ולשטוף את זה, וכלא לשפשף עם ננס. אבל זה... אתה נשאר לך חסה. וזה, זה יוצא. לא, אבל זה אומר, אתה יכול לעשות רק לירקות האלים. ובירות כאלה אתה לא יכול לשטוף אותם באמון. תהיה להם טעם של אמון. תיקח, אמה בלי טעם. קח אמה בלי זה. נטול ריח. אז יש בזה חומר. זה מחליק, זה יוצא, תשפשף את זה עם היד, מכל הכיוונים, מכל המקומות של הכיפולים, אבל זה שווה המאמץ, כמו שדיברנו על זה ביום זה. שווה המאמץ, לפעמים בשקית אחת של שמיר, באגודה אחת של שמיר, יש לפחות 100 תולעים, אם לא יותר. לפחות. תכפיל את זה, שכל תולעת זה 5 חזירים, כאילו אכל 500 כזית חזיר. בקופס כזה, כזה, אגודה קטנה של שמיר או פטרוזיליה, כזאת היא אגודה חמודה, שווה 500 חתיכות חזיר. אבל אם זה לא נראה בעין מבחינת זכוכית מגדלת. לא צריך זכוכית מגדלת, אז דיברנו על זה ביום ראשון, שאת התולעים האלה לא צריך זכוכית מגדלת בשביל לראות אותם. אז מה לעשות? תיקח מפה לבנה, יפה, תשטוף אותם, תנער אותם ככה, או שתניח אותם ככה בשמש, תראה אחרי חצי שעה, תראה מלא ג'וקים קטנים על המפה הלבנה. לא ראית כי העלה הוא ירוק והם בצבע ירוק, אז אתה לא רואה. והראייה שלנו נחלשה, זה לא הראייה שהיה להם בימים ההם. אז אנחנו לא רואים, אבל זה לא אומר שאין. לא צריך זכוכית מגדלת. לא שאין, אם אתה לוקח איזה זכוכית מגדלת, אתה לוקח אותם בצורה כזאת, וזה בדיקה טובה, אתה יכול בינם לעשות? אם אתה, יש לך עין טובה, כן, זה טוב. בזכות מגדל, אתה עושה ככה, אתה רואה? טוב. בקלע הזה אין. בסדר? בקלע הזה אין, נקי. עושה את זה, אם יש לך... בסדר. יש לך מנורת שולחן, או שיש לך... יש לך... מנורת שולחן עם זכוכית מגדלת מעונה. יש מנורת שולחן מעונה לזה. בחרו לפני כמה שנים, הבד"ץ מחר, מי שרוצה לבדוק את העלים שלו, אם כן, אבל... לאו דווקא, יש לך מנורת פלורסנט. רק אל תעשה מול השמש או מול מנורה שהיא מסנברת אותך, אחרת אתה לא תראה אותם. אבל אם אתה בודק את זה לאור טוב, אחרי ששתפת עם אמה וסבון, ותעשה בדיקה ככה, אתה אמור לראות אותם. כי העלה הוא שקוף. הם לא שקופים. הם לא משתקפים בבדיקה שלך. ובשבת מותר, זאת אומרת, בעיקרון לבדוק? מה לבדוק? מותר לשטוף, תשטוף כרגיל. אתה רוצה לעשות סדרה, אתה רוצה... למה? סדר? כתוב שאסור? עכשיו מותר לנקות חסה בשבת? אני רוצה לשטוף חסה לאכול. למה לא? למה אסור? מה יש בזה? יש חשש כאילו, בורר משום בורר. הוא בורר, אז דיברו על זה, שלשטוף פירות, אם יש בזה משום בורר או לא, הרב בהליכות העולם כתב שאין לזה משום בורר. אם אני רוצה לנקות פטרוזיליה לשבת, אתה? למה לא? מה זה? יש הבדל אבל אם זה... למה לא? גיל, למה לא? זה משפטיף או לא? כאילו בגוש הגיל אפשר להסתפק וזה... למה אסור? מה? שיש... מצד מה? מצד... אסור לבדוק. לא עושה מה יום. לנקות פטרוזיליה בדרך בשבת. הוא אמר שאסור? זה לא שווה. אני אומר לא שווה. נבדוק את זה. הרוב רמלכה דווקא אמר שמותה. הוא הסביר את כל החששות האפשריים שמותר לנקות בשבת עכשיו אני לוקח חסה של גוש קטיף למה שאסור? אני מנסה להבין, למה אסור? אני רוצה לשטוף את החסה כמו שאני עושה ביום חול מה ההבדל בין אם זה לבין אם זה לבין אם אני שותף אפרסק? למה אסור? שטיפה, בדיקה לא מדבר על בדיקה, סתם שטיפה למה השטיפה אסורה? לא סתם שטיפות, אבל אני כן אמרה. סתם שטיפות. זה לא כן, אני אמרה. מה, מכבס? מה יש בזה? הוצאתי אותו מהסקית שחסרה, ואתה לשתום שלו להכין אותו לאסור. מספיק. לא, השאלה כמו זה היה אורר או נטילת נשק. אני אגיים את זה. ובכל זאת, כאילו, אתה לא זוכר את ההסברים לגמרי, אבל... דל, הוא אומר משהו אחר, קצת נטילת נשבה. זה של החששות שהוא דיבר עליה. הנה, יש מנה, אבל... שערב, שערב, נמול כדיבר. טוב, אנחנו... כבר נרגיש כל הקשת, כל זה נשים לדעת של הדברים של העלים, של... לא, אם לא חייבת, זה לא שיהיה אסור לך. אם עכשיו נתקעת וחסר לך, יהיה מותר. לא, אוקיי. לא, טוב. לא אסון, אבל מותר. אבל הסתבר. הלכה מותר. זה, נקי העלים את כל הזה, מה מותר? מותר, אני לא אומר לך על ידעת עצמי, אני לא יודעת. יכלו הענבים והסברו. צריך אבל אני אגיד לך משהו, גם אם מותר, אז צריך להיות ברמה הסבירה. כלומר, אם אתה מנקה 4-5 עלים, זה דבר אחד. לעומת זאת, אם אתה מנקה 4 ראשים, זה דבר אחר.
זה אבל מצד אחר, זה לא, זה לא הקטע. כן, מצד אחר. מצד זה שזה לא, שלא לייצר סוג של עבודה בשבת. אם אתה רוצה לקה ארבע ראשי חקסה, זה יכול. זה עבודה. סליחה, זה עבודה. זה לא קשור לעבודה. יש מידה מתת עבוד מלאכה. זהו, מה קשור לעבודה? אתה לא יכול להגדיר את זה כעבודה. טוב. לא קשור. בסדר גמור. מי שבא להיזהר, מסייעים בידו. הקדוש ברוך הוא מסייע. צריך להיזהר. אדם ייזהר במה שהוא מכניס לפה. אדם הולך לפעמים לאולמות. שמים לך עלי ירק על מה שאתה אוכל, על הדג או על הזה. תבדוק. העלי הזה, מאיפה הוא בא? אתה בבית מקפיד לשטוף את הירקות טוב. ושם אתה לא יודע איך שטפו. זה כמויות גדולות. כשכמויות גדולות, הפועלים עצלים, בעל הבית דוחק, והתולעים חוגגים. צריך להיזהר. ומי שבא להיזהר, אז גם הקדוש ברוך הוא שומר עליו. כן, ידוע מה שהר"ן, הר"ן כותב על רבי ישמעאל בן אלישע. כתוב ש מי שזהיר, זה אמא של רבי עקיבא איגר שאלה. כתוב שמי שזהיר בחמץ בפסח, אז מובטח לו שהוא לא ייכשל כל אותה השנה. בשום עבירה. אז ככה אריזה לומר. אז אמא של רבי עקיבא איגר שאלה, אז איך רבי ישמעאל בן אלישע קרא ואיתה? הנה, הוא קרא ואיתה. מה, הוא לא נקרא, הוא לא נזהר בחמץ בפסח? בטח, הוא היה נזהר בחמץ בפסח, אפילו בכל שהוא. אז איך הוא נכשל בזה, שהוא קרא ואיתה? אז הר"ן כותב שעל רבי ישמעאל בן אלישע הייתה תביעה. למה קראת לאור הנר? הוא אמר, אני אקרא ולא אתה. עשה נגד דברי החכמים. אתה היית צריך להיזהר. לא נזהרת, גם מהשמיים לא שומרו עליך. אם היית נזהר, מהשמיים היו שומרים עליך. אז בעבירה אחרת הוא באמת לא כתוב שנכשל. אבל בזה לא שמרו עליו מהשמיים. למה? לא נזהרת. שמירה יש במה שאדם נזהר. אם אדם נזהר, אז גם מהשמיים ישמרו עליו. אבל אם בן אדם מזלזל, אם אתה מזלזל, למה שנבזבז סתם תחמושת לשמור עליך? תשמור על עצמך קודם. ככה זה הדרך. אז אם אדם נזהר, גם מהשמיים ישמרו עליו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנינה בן הקדישה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפתח קבלה מדרה מצוות שנאמר על ה' חפץ למען צדקו יגדיל ובר יאדיר. תוציא, תוציא.